אבי מורים ברשות הראש ישיבה, ברשות הרבנים החשובים, ברשות התלמידים היקרים, הנדיבים הדגולים, אני רוצה תפילה קצרה לפני שאנחנו מתחילים. יחילו לוקה אני רציתי שבס ישר ביקלו מוצ'ינו זוי למה לא שומעים אותך? אני אוכל לא איס ביד מפעלה
אחת כמה וכמה, לא בפני אנשים כה חשובים. הגמרא במסכת עבודה זרה אומרת שרבי מאיר, שהוא רצה להוציא את גיסתו מבית האסורים, הוא לקח חבילה של כסף והלך לשחד שם את השומר. כשהשומר ראה את הסכום, הסכום גדול מאוד, העיניים שלו הבריקו, אבל זה לא מספיק, הוא רצה יותר. אמר לו רבי מאיר, אני אתן לך סגולה שתשתמש בה בכל מצב שתהיה בצרה, היא תושיע אותך. תגיד אלו כדי מאיר ענני, שאל אותו מי ערב על זה, ובאותו רגע הגיעו שני כלבי ענק אוכלי אדם, והשומר רעד מפחד. אבל כשהוא השתמש בסגולה שרבי מאיר הביא לו ואמר אלוקי דמאיר ענני, מיד הכלבים הלכו ונעלמו. שואל המהרש"א במקום, הרי הקדוש ברוך הוא לא מייחד שמו על החיים. אלוהי כאברהם ופחד יצחוק, כשיצחוק היה בחיים, אין הקדוש ברוך הוא מייחד שמו על החיים. אז איך רבי מאיר אמר אלוקי דמאיר כשהוא בעצמו מדבר עם השומר ובחיים הוא לא הגיע אליו בחלום? אומר המהרש"א, בואו נקשיב טוב מה הוא אומר. אלוקי דמאיר ענני, שהקדוש ברוך הוא בזמן גולוס יבוא נראה עם ישראל, ויראה עם ישראל ביוער תרא נגד החושך היווני. אלוקי דמאיר ענני, אלוקי דמאיר ענני, ענני ענני. בקבוקי יין ישנים ולא חוטים אדומים, לא שמן סויה, לא שמן זית, אי שמן מיידיש חס קודש, אי תוירה תוירה, אי זה יסגולה תוירה תוירה, זה יסגולה לא כדמאיר ענני. האור של התורה שתשתמש עם הסגולה של התורה, כל צרה וכל צוקה תמיד תימשך בנאור תראה, כולם יחד אלוקי דמאיר ענני, אלוקי דמאיר ענני. של פינקוס היה אומר, כשעובר החג, בחג עצמו אתה מקבל את הכלים. לפני שעות ספורות עוד היינו בחנוכה, לפני שעות ספורות עוד היינו באור של התרא, שמושיע בן אדם, זה היה אור אדיר להוציא מהחושך הנורא. ועכשיו יש לנו את הכלים שאספנו, זה הזמן להשתמש לקראת זמן חורף. שום דבר לא הולך לריק, הכל נמצא באוצרות שלנו, כל אחד בלב שלו יש לו כלים אדירים. רבו ישראל, בשביל להבין על איזה אור תרא אנחנו מדברים, אז בואו נשמע אותו מהרש"א שחידש את החידוש האדיר הזה. מי זה היה מהרש"א? איך הוא נולד? בעיר רבי ישראל, תקשיבו טוב, במדינת אוסטריה, מקום מגוריו של המהרש"א. כל המדינה לבשה חג, כל יהדות אוסטריה לבשה חג לקראת בניין בית המקדש מעט, הבניין המרכזי של בית הכנסת.
היה שם הרב, בא רוח הקודש, עושה נפלאות. וביום של הנחת אבן הפינה, כל היהודים הגיעו. נעמד הרב על עמדת הדיבור, והודיע חגיגית, כל מי שיתרום כמשקל אבן הפינה זהב, יבקש בקשה, ואני ערב לו שהיא תתמלא. היה שם איזה יהודי כפרי, יהודי מבוגר, יהודי פשוט, אבל עם לב רחב כפתחו של עולם. אוי רב, אני מקבל על עצמי את הזהב כמשקל האבן. באותו רגע כולם הוסיפו ופתחו את ליבם, פתחו את הכיס, ובאותו יום, באותו ערב כבר הושלמה משימת ההתרמה לבניין של בית המקדש מעט לבית הכנסת המרכזי של אוסטריה. למחרת בערב הגיע אותו יהודי כפרי, הגיע אל הרב ואומר לו, רבי, אני נתתי את מלוא הסכום, רבי, תברך אותי בבקשה. שאל אותו, מה חסר לך? מיינטייר הקים, ילד יקר שלי, מה חסר לך? אמר לו, יש לי הכל, יש לי כסף וזהב, יש לי בית יפה, אבל אין לי כלום, אין לי ילדים שילמדו תורה. אוי רבי, תברך אותי שיהיה לי ילד שילמד תורה, ואם לא, למה לי חיים? שאל אותו הרב, מה אתה צריך בן? אמר לו, רבי, לא בשביל כבוד, לא בשביל יופי, אני רק רוצה שילמד תורה. אני לא יודע ללמוד, אבל לפחות הילד שלי שילמד תורה. הרבי באותו רגע החביר, זו בקשה גדולה מדי. תיתן לי זמן 3 ימים. כנראה ברוח הקודש שלו הוא ראה שצריך בשביל זה לשנות את סדרי בראשית. 3 ימים לאחר מכן מופיע אותו יהודי כפרי אצל הרב. אומר לו, רבי, נו, מה שמעת מאחורי הפרקויד? מה שמעת מאחורי הפרקויד? אומר לו הרבי, תקשיב טוב, זה אפשרי, אבל זה יקר מאוד. אתה תצטרך לאבד את כל הכסף שלך. אומר לו הרבי, לא עיקר הכסף, לא עיקר הזהב, כי לא במותו ייקח הכל, לא ירד אחריו כבודו. אומר לו הרבי, אחר מכן כשאשתך תהיה בהיריון אתה תמות. בעיניים דומות הוא אומר לו, כי לא לנצח, גם את זה אני מסכים לקבל. והדבר השלישי, לאחר שהיא תלד, גם היא תמות. אוי, זה אני לא יכול לקבל החלטה לבד, אני צריך בשביל זה לשאול את האישה. הוא מגיע הביתה, הוא רואה את האישה בוכה עם ספר התהילים, הוא סחוט בדמעות, הוא מספר לה את מחיר הילד. היא אומרת לו, אם הילד ילמד תורה, אז מה שווה יותר מתורה? מה שווה יותר?
תראה. אם כן, אומר לו הרב, בעוד שנה יהיה לך בן שיעיר את עיניהם של ישראל בתורה. חוזר הביתה, וכבר הנכסים מתחילים להימכר בלי כסף, וגם המטלטלים, ולאט לאט עוזרת הפרוטה מן הכיס, וגם אין מה לאכול בבית. העשיר הכפרי שהיה הגיע למצב של פת לחם. לא עובר זמן והוא חולה באיזושהי מחלה, אבל הוא יודע שהוא לא הולך לצאת ממנה בחיים. כאשר מתגברת המחלה הוא לוקח את אשתו ואומר לה, אשתי היקרה, אנחנו הולכים להיפרד, אבל לא להרבה זמן. אני יודע שאת תבואי לבקר אותי בהקדם. אוי שמע ישראל, שמע ישראל, אוי אשתי היקרה, אני רק רוצה להגיד לך, לתת לך צידה לדרך. אוי מה שיעבור עלייך, מכל מצב שיהיה, אל תישברי לעולם, אל תישברי לעולם, כי הקדוש ברוך הוא איתך. אוי כי גם ביחוי ליד כל עם הקושי, אוי ומולך כולם יחד. אני אוי מאי, אני אוי מאי, אני אוי מאי, גם ביחוי ליד כל עם הקושי, אוי ומולך אני אוי מאי, אני אוי
הזאת, העשירה של העיירה, נשארת בודדה, והיא לא מפסיקה לבכות. מי יחבק את הילד? היא בחודשי הריון מתקדמים. מי יחבק אותו? מי יגדל אותו? מי ייקח אותו לחדר? תתה אוי, ואז היא צועקת בקול רם אלוקי דמי ירנני, אוי ינני ינני אלוקי דמי ירנני. מחכה שירד הלילה, שלג בחוץ, קור מקפיא, שאף אחד לא יראה אותה. היא יוצאת החוצה והולכת מהכפר לכיוון העיר. היא גוררת את הרגליים שלה וכבר לא מרגישות כלום מרוב הקור. כברת דרך בין פתיתי השלג, הדמעות שנושרות על הלחיים שלה, הם לא מספיקים להגיע לרצפה עד שהם נהפכים לקרח. וכשהיא מגיעה לשערי העיר, חושך מוחלט, היא רואה רק אור בקצה המנהרה באיזשהו בית. זה הבית של האופה של העיר שמכין את הלחמים בבוקר, בשביל שיהיה בבוקר מה לאכול לבני עיר אוסטריה שם איפה שגר. היא עדינת נפש, היא מגיעה עד הדלת והיא מתביישת לנקוש על הדלת. היא צריכה ללדת כל רגע אבל היא מתביישת. איזה עדינות נפש, איזה עדינות נפש. אבל אין ברירה, אז צריך לעשות. היא נוקשת על הדלת והאופה מיד בשעה כזאת, אם היא נוקש על הדלת הוא לא חושב פעמיים, הוא רץ לפתוח את הדלת והוא רואה שם אישה שעומדת ללדת. הוא לא חושב פעמיים, הוא מזמין את המיילדת של העיר, והאישה נכנסת, מגיעה בעלת הבית, מכניסה אותה ליד התנור החם, נותנת לה לשתות איזה כוס תה חם בשביל לחמם את ליבה. לא עובר זמן קצר, כולם מחייכים, אומרים לה, אישה יקרה, מגיע לך מזל טוב, נולד לך ילד, וימלא כל הבית טוב, התמלא כל הבית טוב. כולם צוחקים, כולם מחייכים משמחה, אבל היא בוכה. והיא בוכה, והוא בוכה, והילד בוכה, והאמא בוכה. היי תחבו את האורות שלא יראו אותנו בוכים. היא מחבקת את הילד חזק, מנשקת אותו, מחבקת אותו ואומרת לו, בני היקר, את הכל נתנו בשבילך, את הכסף ואת הזהב. אבא ואמא עזבו את החיים בשביל שאתה תלמד תורה. אוי אני מבקשת ממך בקשה אחת, בני היקר. אני מרגישה שאני הולכת למות, אני מרגישה שאני עוזבת אותך. אל תתפתה לפיתויי היצר הרע. הכל הבל הבלים, הכל הבל הבלים. יש רק אמת אחת, התורה הקדושה. האם בכל פעם שתהיה באיזושהי צרה, אוי תנגן את המנגינה הידועה, אלוקי דמי ירנני, אלוקי דמי ייר ביתי אל עם ישראל בזמן החושך הנורא. ינני ינני ינני. ואלייך בעלת הבית אני מבקשת, תשמרי לי על הילד הזה, תשמרי עליו, תקחי אותו לחדר, תגדלי אותו. אני אומנם לא אזכה לראות בחופתו,
אבל תדאגי שתהיה לו אישה צנועה, אישה שתסכים לתת את כל כולה לכבוד התורה, כי הוא לא ילד רגיל, הוא כל כולו יתרא ויתמלא הבית תורה. התערבו דמעותיה בדמעות הילד, ואז היא פונה לריבונו של עולם ואומרת, הייתה אבא, את הדמעות האלה שהתערבבו עם הדמעות של התינוק הזה, דמעותיי ודמעותיו ביחד, תעשה מזה שמן משחס קודש. בעלת הבית, לפני חודשיים נולדה לנו תינוקת. אנחנו מחדירים בבית שלנו רק אהבת תורה וצניעות וקדושה. את אמנם לא תזכי לראות בחופתו, אבל אם את מסכימה עכשיו שהיא תהיה האישה שלו, אז בואי נעשה לו עכשיו חופה קטנה בתוך ההריסה, מיד כשהוא נולד. גם כשמשה רבינו נולד ואימא שלו הורידה אותו בתיבה אל האור, אמרה שמה לא אזכה לראות בחופתו, אז עשתה לו חופה קטנה בתוך תיבתו. הילד ילד, הילד ילד, אל תתפתה לביטוי היצר עורר. ויה קורא ולעגולים, יש רק תורה, יש רק תורה. העיר צקולות, הן בקבוקים של יין, הן חוטים אדומים, הן שמן, הן שמן. יש רק שמן משחס קודש, כדי הם מגיעים עם דמעות. אוי רבוי סבי, כשהוא גדל, הוא נשא לאישה את אותה תינוקת שכבר בהריסה הוא התחתן איתה בנוכחות האימא שלו הצדקת. כשאימא נפטרה, היא זכתה לראות את בעלה עם כל מלאכי מעלה, ואומרים פנו דרך לאימא של מלכוס התקרה. ואם הוא יראה ורבו איזה תקשיבו טוב, הוא גדל וגדל וגדל ונהיה רבו של כל ישראל. המרשו וככה המרשו גדל, וזה המרשו שחידש את החידוש הנורא. אלוקי דמי ירדני, אלוקי דמי ירדני, זה האורתרא, זה הסגולה היחידה ואין בלתה. היור של תרא. באותו מרשו בזמנו היה בית כנסת מפואר שהוא זכה שם לשמש כרב של אוסטריה, אבל מנגד היה שם רחמנא ליצלן ליד בית הקברות היהודי בניין של טומאה וסדרי אחרי, שהיו שם כמרים שכל יהודי שהיה עובר שם בחוץ הם היו מצלצלים בפעמונים מיוחדים והיו גורמים שמד רחמנא ליצלן ליהודים שהיו עובדים שם בחוץ. הגיעו למרשו ושאלו אותו, רבי, מה עושים? אותו מרשו, מה עושים? יש שם חושך נורא, יש שם חושך על פני תהום, מה עושים? אמר להם המרשו לאחר 120 שלי, תקברו אותי, הוא אמר, בבית הקברות היהודי, ותיקחו את הספרים שאני חיברתי, את החיבור על הש"ס, ותשימו את זה על המיטה שלי בזמן הלוויה. וכשעברו שמה בזמן הלוויה של המרשו, ליד הבית הקברות היהודי היה שם את הבניין של הכנסייה של הגויים יימח שמם. אותם מחשבים, אותם כמרים, הם התחילו לקשקש בפעמונים כדי לגרור אותם לשמד את היהודים. אבל אז המרשו, באמצע שמלווים אותו, הוא מתיישב, פותח את הספר שלו ומדפדף עוד דף ועוד דף,
והם כנגד מצלצלים בפעמונים, והנה כולם עומדים בתהום העיר, רואים את הבניין הולך ושוקע על יושביו, עם כל הטומאה, עם כל החושך, והוא מדפדף ועוד אף ועוד אף במרשו, והנה האור הגדול הולך וצומח ומכבה את החושך כליל. עד היום יש שם סימן של הטומאה שנכפתה מהאור של המרשו. היי כולם ביחד ולא כדמי ירנני, לא כדמי כשהוא היה ברחובות, הוא היה סוחב שקיות של מזון, הוא יכל לנסוע במוניות, אבל הוא אמר לא, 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 את הכסף הזה אני הולך לחלק לאברכים. אבל הוא היה מביא את זה בלי שאף אחד ידע שזה ממנו. אם אנחנו שואלים איך קמה ישיבה כזאת, איך קמה עולם התורה עם כזאת מסירות נפש, כל הדיבורים זה ישר ממנו.